אז עכשיו יש כאן תינוקת צבקת, ועכשיו זה חלק 3 ואחרון. אנחנו בקומה 7, האחרונה אין עוד קומה. אימא'לה, אני כל כך מתרגש. What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? למה שכנתה? הייתי כאן. וואו. אני מפחד. יש כאן שירים. עכשיו אני הייתי בקומה הזאת, אבל אני הייתי בקומה אחת. סוזו, שמע ישראל, סוזו עושה דברים מוזרים, כמו הסדרה, אני הייתי כאן. הוא חולה שהוא עושה את זה. What the fuck? אימא'לה, שומעים הכי מפחיד שלי. הולכים, הכל בסדר. סוני. כולם ממש. אז כאן זה בחוץ. אחלה של נוף. יאללה ביי. זהו חברים, מקווה שאהבתם את הסדרה. יהיה עוד סדרה אחרת, אבל יאללה ביי. רק רגע, לפני שאני אומר את הביי. אז זהו, נרשמתם לראות את זה, שמתם סאבסקרייב. מקווה שאתם, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון. מקווה שנהנתם, תתקראו לי בתגובות. עד כמה הסדרה הזאת הייתה. יאללה ביי, אני אתכם אחים של צופים. יאללה ביי. תירשמו לערוץ.